תמר, את יודעת? בקרוב מאוד נחליף לטלוויזיה גדולה יותר. גם אמרתם שתחליפו לי כבר את הטלפון. לפני שקונים מכשירים חדשים, יש לעשות זאת לאחר מחשבה נבונה. הצריכה הגבוהה פוגעת במשאבי הטבע. ומי צריך את כל הקבלים והסוללות האלו? רגע! יודעים כמה מסוכן לזרוק פסולת אלקטרונית לפח ובו פסולת מעורבת? היא רעילה ומסוכנת ביותר. צ'יפ, אז מה נכון לעשות? אז בואו ואספר לכם. באקומיוניטי דואגים לטיפול נכון בפסולת אלקטרונית ובהעברתה למפעלי המחזור. היום ניסה יחד לבקר באחד המפעלים. המפעל בו ייצרו אותי מחלקי מחשב וטלפון ישנים. תראו, מכשירים ישנים משליחים רק בנקודות האיסוף הקיימות בכל עיר ורשות, ומשם הם נאספים על ידי מסעיות למפעלים לטיפול בפסולת. ברוכים הבאים למפעל למחזור פסולת אלקטרונית. דני, תוכל להסביר לנו על תהליך המחזור? בשמחה תמר. במפעל שלנו מתבצע תהליך של מיון הפסולת האלקטרונית. המחשבים הישנים עוברים השמשה, ולאחר מכן נמכרים בעלות נמוכה, וחלק אחר מופרד להפקת חומרי גלם. אבל אתם יודעים מה מיוחד במפעל שלנו? זה מפעל בו עובדים אנשים עם צרכים מיוחדים, מועסקים בשכר ומועילים לעצמם ולחברה. כך כולנו שומרים על הסביבה ותורמים לחברה ולכלכלה.